עם ישראל היקר, בבקשה תקשיבו טוב דברי אמת. אנחנו נמצאים עכשיו בעיצומה של מלחמת עולם אמיתית. חוץ מזה שיכול להיות מלחמה גשמית, מדינות, ארצות, אטומים, עזבו את זה בצד, זה עוד עניין. אנחנו נמצאים עכשיו במלחמת עולם אמיתית בין הטוב ובין הרע. בין כוחות הטומאה ובין כוחות הקדושה. מלחמה אמיתית, והכוח הרע של השטן, הוא מתמבש באנשים מסוימים שרוצים ללכת בדרך רעה, והכוח של הקדושה מתמבש באנשים שרוצים ללכת בדרך טובה ועוזר להם. כל אחד מאיתנו צריך לבחור במי הוא בוחר, באיזה דרך הוא רוצה. הכוח של הרע מתמבש באנשים, זה גורם כפירה ופירוד ושנאה ומחלוקות ורצח ובגידות וסטיות. והכוח של הטוב רוצה אחדות ואהבה ואמונה וקדושה וצניעות וחסד ועזרה וצדקה. מלחמה אמיתית, מלחמה אמיתית, תדעו לכם, זה מלחמת עולם אמיתית, וכל אחד מאיתנו הוא חיים במלחמה. עם תשב בצד ועם תשבי בצד. אחים יקרים, בבקשה תגייסו את הכוח שלכם למלחמה ותיזהרו. מצערנו, רוב ראשי המדינה היום בחרו ברע. לא כולם, הרוב בחרו ברע. זה בא על ידי ביטוי בהפקרות, בזימה, בפריצות, בבגידות, ברוע, שונאים יהודים, שונאים את הדת, ועוד כאן מפקירים חיילים וכדומה. אנחנו חייבים לבחור בטוב. אח שלי, אחותי היקרה, תבחרי בטוב. כולנו נהיה בזה שבדרך טובה, נעשה אחדות בעם ישראל תחת הפירוט, נעשה אהבה במקום השנאה, אמונה במקום הכפירה, נלך בדרך השם, נתקרב לבורא עולם, כי הבורא ינצח. הבורא ינצח, ומי שאיתו ינצח. בואו נצטרף אליו וננצח.